חברים, כאן שלומי מג'ל ברק ישראל, והיום אנחנו עם מדריך פריצה קשורה לגרסה iOS 6 ו-6.0.1, שזה בעצם הגרסה האחרונה נכון לעכשיו. הפריצה מתאימה למכשירים בעלי מעבד A4 ולאייפון 3GS, מה שזה אומר בעצם אייפון 4 ואייפוד טאץ' דור רביעי, וכמובן האייפון 3GS. אלה כרגע המכשירים הנתמכים, כמו שאמרתי זה פריצה קשורה, ככה שבמידה ותקבלו את המכשיר או שהסלולר שלכם תיגמר, תצטרכו לחבר את המכשיר למחשב ולבצע לו בעצם בוט, הפעלה מחדש, פעולה שלוקחת משהו כמו דקה, שתי דקות לכל היותר, וזה כדי באמת להפעיל מחדש את כל הדברים של הפריצה עצמה, סידיה בין היתר כמובן, וכל הדברים שהתקנתם, שזה התוספים והטוויקים וכל הדברים האלה, בעצם שהם יוכלו לעבוד על המכשיר שלכם, כי אחרת הם פשוט לא יעבדו ולא יפתחו. אז מה שאנחנו צריכים זה בעצם שני דברים. אחד זה IPSW של גרסה, של, כמובן שהיא נתמכת במכשיר שלכם, בין אם זה אייפון 4 או אייפון 3GS או אייפוד 4, במקרה שלי אנחנו מדברים פה על מכשיר אייפוד דור רביעי, ואז בעצם הורדתי כאן את הגרסה. אנחנו צריכים גרסה שהיא 6.0 ולא 6.01, למרות שאנחנו נמצאים בגרסה 6.0.1, המטרה היא בעצם לדמות שאנחנו נמצאים על גרסה 6.0, וככה באמת נאפשר גם פריצה של 6.0.1, אז ככה שאתם בכל מקרה צריכים להוריד את 6.0. זה בנוגע לגרסה עצמה, ואנחנו צריכים כמובן את RedSnow, שבעצם בגרסה האחרונה שלו אפשר להוריד את זה מאתר של... תוכלו לראות, מאתר... מאתר של DevTeam. זה בנוגע כמובן לכלי הפריצה עצמו, אז הרצנו בגרסה האחרונה כמובן. אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם להיכנס לרצנו על ידי מכה שימני, אני כרגע נמצא על מערכת הפעלה Windows, אז מכה שימני, אפל כמנהל, ואני כרגע נמצא בתוך התוכנה עצמה. מה שאני צריך לעשות בתור התחלה זה להיכנס בעצם ללשונית ה-Extras, ולאחר מכן Select IPSW, ובעצם לבחור את גרסת ה-IPSW שהורדתי, שזה 6.0, שכמובן נתמכת במכשיר שלי. אחר מכן Open, כמו שאתם רואים הוא זיהה את הגרסה עצמה, אני עושה אישור, לאחר מכן אני חוזר, אני עושה Back, Jailbreak, נחכה איזה שנייה שזה... מצוין. לאחר מכן אתם רואים שכבר ה-Install CD המסומן, כעיקרון זה מה שאתם צריכים שיהיה לכם מסומן, אין שום סיבה שיהיה משהו אחר מעבר לזה וגם לא צריך להתעסק עם זה. אחר מכן אני לוחץ Next, ופה אני אצטרך בעצם להכניס את המכשיר למצב DFU. בתור התחלה אני אקבל את המכשיר ולאחר מכן תהיה לי אפשרות להכניס אותו למצב DFU. אני כבר אראה לכם. אוקיי, כמו שאתם רואים יש לי אפשרות כרגע ללחוץ Next. ברגע שאני אלחץ Next יהיה לי בעצם מדריך ככה שמסביר לי מה אני צריך לעשות כדי להכניס את המכשיר למצב DFU, אז פשוט תעקבו אחריי. שלוש שניות על מקש הכיבוי והדלקה, ולאחר מכן אני מוסיף גם את מקש הבית כ-10 שניות בערך. לפעמים זה לא מצליח בדיוק בזמן. נראה כאילו זה הצליח, בואו נראה אם נלחץ פה אישור. כן, זה הצליח, כמו שאתם רואים, לפעמים אתם לא מצליחים בדיוק בזמן, אבל עדיין זה מצליח. וזה בכל מקרה להכניס את המכשיר למצב DFU, אז פשוט תלחצו אישור על ההודעה שקיבלתם, וזה אוטומטית התחיל בתהליך הפריצה. כמו שאתם רואים, כרגע בעצם תהליך הפריצה התחיל. וזה תהליך שיכול לקחת, לפעמים זה ככה קצת מתעכב, אנחנו נמתין ונחכה שזה יסתיים. זה, אפשר להגיד שזה יחסית גם רץ מהר, בדרך כלל זה יכול לקחת טיפה יותר התהליך הזה. ובעצם לאחר שהתהליך של הרצת הקודים יסתיים, אנחנו גם אמורים לראות בעצם את מסך
מה שנקרא אננס שרץ. זה בעצם התהליך שמכניס לנו את הקבצים לתוך המערכת, שזה בין היתר הסידיה וכל השאר. אתם, למרות שרשום לכם במחשב על התוכנה, רשום לכם שזה CM, רשום done, אתם לא סוגרים את התוכנה עדיין, עד שבעצם נסיים כל התהליך הזה. ברגע שזה יסתם, אנחנו נסגור את את התוכנה, ואנחנו נצטרך לבצע מה שנקרא boot למכשיר, הפעלה מחדש, נכניס אותו שוב למצב DFU, ואז נבצע בעצם את את ההמרה לפריצה קשורה, כדי שבאמת נוכל לראות את הסידיה, כי כרגע ברגע שנסיים את התהליך הראשון אנחנו לא נראה את הסידיה על המכשיר, ואתם תכף תראו את זה. כדי לבצע את את ההוספה של סידיה בעצם שנוכל לראות אותה על המכשיר, אנחנו נבצע את השלב השני שתכף נגיע אליו. כמו שאתם רואים זה טיפה מתעכב, אבל ככה זה נכון עכשיו. גם מדובר בפריצה של מכשירים של מעבד A4, אז ככה שבאמת לפעמים מדובר על מכשירים שהם טיפה יותר איטיים מהמכשירים החדשים, ולכן זה קצת מתעכב. אני מניח שהפריצה, שהפריצה הבאה שתצא למכשירים של מעבד A5 ומעלה היא גם תהיה פריצה הרבה יותר קלה לביצוע וגם תהיה מהירה יותר. אוקיי, אז כמו שאתם רואים זה מתקדם קצת, ואני מניח שזה כבר מיד יסיים. כרגע בעצם המכשיר יעשה הפעלה מחדש. אנחנו שנייה נניח אותו. בשלב הזה אפשר לצאת מהרדסנאו, לסגור אותו לגמרי, כי אנחנו נצטרך לפתוח אותו שוב. נחכה רק שהמכשיר יעלה. ברגע שהמכשיר ידלק לכם מחדש, אנחנו נצטרך להיכנס, הנה המכשיר נדלק, אוקיי. נצטרך להיכנס בעצם שוב באותה פעולה, להיכנס לרדסנאו, הוא אפל כמנהל. ואנחנו חוזרים שוב ללשונית האקסטרז. ועוד פעם, Select IPSW, נבחר את הגרסה. שוב מקבלים את אותה הודעה, אישור, והפעם אנחנו נלחץ Just Boot, ואנחנו נצטרך להיות מוכנים שוב עם המכשיר לעשות, להכניס אותו למצב DFU. אני לוחץ כרגע Just Boot, אנחנו שוב במסך הזה שבעצם מראה לנו שאנחנו צריכים להכניס את המכשיר למצב DFU, אני אקבע אותו. וברגע שזה סיים אני מכניס את המכשיר למצב DFU בפעם נוספת. ברגע שהמחשב מזהה שהמכשיר במצב DFU, אז כמו שאתם רואים זה אוטומטית מתחיל בעצם בתהליך הבוט, שזה בעצם התהליך הסופי של הפריצה. אנחנו תכף נראה את הסמל של האננס, שבעצם אומר שהבוט בעצם הצליח, כלומר בוצע בהצלחה. וברגע שזה יסתיים
מה שנשאר כמובן זה לחכות שהמכשיר ידלק מחדש, ואנחנו כבר נוכל לראות את ה-CD על המכשיר שלנו, ובעצם פחות או יותר סיימנו. כמובן רק להיכנס ל-CD ולהגדיר אותה, להוסיף סורסים וכל השאר. אני רק חוזר ומזכיר שבעצם מדובר על פריצה שהיא קשורה, ולצערי עדיין לא פריצה מלאה, מה שאומר שאנחנו נצטרך את המחשב במידה במכשיר נחבא לנו, או שאנחנו באמת נגמרה הסוללה או כל דבר אחר שבעצם גורם למכשיר שלנו להיסגר מסיבה כזאת או אחרת. וזה אולי אחד החסרונות, אבל אני מניח שהפריצה מתאימה בעיקר לאנשים שממש צריכים את הפריצה ולא יכולים לחכות שתצא פריצה מלאה. אז כמו שאתם רואים, המכשיר נדלק מחדש, ואני כבר אפעיל את המכשיר. אוקיי, זהו, כמו שאתם רואים יש לנו כאן את ה... הוא יכול לצאת. אפשר לנתק את המכשיר מהמחשב בשלב הזה, וכמובן לצאת מהסידיה. אנחנו סיימנו עם התהליך הזה. כמו שאתם רואים יש לנו כרגע סידיה על המכשיר, אני אוכל להיכנס אליה, והסידיה כבר אמורה בעצם לעבוד בצורה מלאה. יש כרגע איזשהו תוסף, יותר נכון סורס, שאפשר להוסיף מהסידיה, ובעצם מאפשר לנו לקבות ולהדליק את המכשיר ללא שום בעיה. כלומר, לאפשר את לעשות ריבוט למכשיר. למשל, אנחנו מתקינים מהסידיה לפעמים תוספים שמצריכים שצריכים לעשות ריבוט למכשיר ולא ריספרינג, שאנחנו רגילים מכל התוספים והטוויקים שמתקינים. אז יש תוסף בעצם שאפשר להוסיף אותו ומאפשר לנו לבצע את הריבוט הזה ולהתקין בעצם כל מיני תוספים בהצלחה. הוא לא עושה יותר מדי, וגם הוא ככה גורם ללא מעט בעיות כשמתקינים אותו, וחלק מהם זה בעצם מבטא לנו את האפשרות להיכנס למשל לאפליקציית המייל או הספארי במידה והמכשיר נחבא ואנחנו מדליקים אותו מחדש. אז אני כרגע לא ממליץ עליו. במידה וראיתם אותו ברשת, אני עדיין שוב לא ממליץ על התוסף הזה, על האפשרות להוסיף בעצם ולהפוך את האפשרות של לקבות ולהדליק את המכשיר. כרגע אין צורך בזה, אלא אם כן אתם ממש צריכים את האפשרות הזאת של לקבות ולהדליק את המכשיר כל הזמן, או שנגמרת לכם הסלולה כל הזמן. אז נכון, עכשיו זה כרגע הדרך הכי קלה ופשוטה ומהירה לעשות, בעצם לפרוץ את המכשיר בגרסה 6.0.1 ו-6.0 למכשירים בעלי מעבד A4. במידה ויש לכם שאלות אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו jailbreak.org.il. וזהו חברים, אני הייתי שלומי מג'יילברק ישראל, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים. נתראות.